מה התסמינים של דיכאון? איך אני אדע אם יש לי דיכאון? איך אני אדע אם אני סובלת מדיכאון? הרבה פעמים אנשים מחפשים לדעת מה התסמינים כי הם חוששים שאולי יש להם דיכאון והם לא יודעים מה לעשות. איך הם ידעו איזה טיפול לחפש? אז אני רוצה לדבר על התסמינים ומה עושים במידה ויש לכם דיכאון. אז בואו נעשה פתיח קצר ונתחיל. שלום וברוכים השבים לערוץ היוטיוב שלי, אני בר דדי ואני מאמנת להתמודדות עם חרדה, דיכאון, דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. היום בסרטון אני רוצה לדבר על התסמינים של דיכאון, כך תוכלו להבחן אם אולי יש לכם דיכאון. כמובן שכדי להבחן דיכאון צריך לגשת למישהו שיכול להבחן אתכם, כמו לדוגמה פסיכיאטר או פסיכולוג קליני, יכולים להבחן ממה אתם סובלים ולתת לכם את ההבחנה אם אתם סובלים מדיכאון או לא, ובהתאם לכך להתאים לכם את הטיפול המתאים, שזה בדרך כלל אם זה פסיכיאטר הוא יתאים כדורים, לא חייב, תלוי באמת במצב, מה מומי, אפשר לשאול אותו, לבקש בעצם אם אתם יכולים לטפל בזה בדרכים אחרות. אבל בואו נתרכז יותר בתסמינים כדי שתוכלו להבין האם מה שאתם חווים אולי זה קשור לדיכאון. חשוב להבין, לא לקחת כל תסמין בפני עצמו ולהגיד, יש לי את התסמין הזה, אז אני בטח בדיכאון, אלא צריך לראות בעצם שילוב של כמה מהדברים. אז תסמין ראשון, טיפוח עצמי. אם אתם מרגישים שכבר לא בא לכם לטפח את עצמכם, לא בא לכם להתאפר, להסתפר, להתלבש יפה, אפילו להתקלח, אתם לא רוצים אפילו להתקלח, אין לכם חשק להשקיע בעצמכם, בנראות שלכם, במי שאתם, זה כבר לא מעניין אתכם בכלל. כמובן שאם פעם היה לכם אכפת ופתאום לא אכפת לכם, אז כן, אז זה מראה שיש פה איזשהו שינוי התנהגותי, לא אכפת לכם מעצמכם, אתם לא רוצים לטפח את עצמכם, זה יכול להיות תסמין של דיכאון. 2, חוסר חשק לקום בבוקר. לא בא לכם לקום בבוקר, שעון המעורר מצלצל ואתם שואלים את עצמכם, למה? עוד יום, בזבוז, או עייפות כרונית. לא מתחשק לכם לקום, אתם כל הזמן רוצים לישון, שכמובן אני לא מדברת על אנשים, אתם יודעים שפשוט קשה לכם לקום בבוקר, אתם לא אנשים של בוקר, אתם גם לא אוהבים לקום משינה, לוקח לכם זמן, אתם צריכים ככה איזשהו קפה טוב עד שיהיה לכם כוח לעשות משהו. לא, זה לא מה שאני מדברת עליו. אני מדברת בעצם על לקום בבוקר ואתם לא רוצים לקום, וכל מה שאתם רוצים זה פשוט לישון. וכל היום אתם פשוט אומרים כאילו, אני רק רוצה לישון, פשוט רוצה לישון. כמובן שזה גם יכול לנבוע ממחסור בוויטמינים כלשהם, ולאו דווקא דיכאון. בגלל זה אמרתי בהתחלה, כל תסמין, לא להסתכל עליו בפני עצמו ולהגיד, יש לי את זה, אז אני בטח בדיכאון. לא, צריך לראות בעצם שיש כמה תסמינים. אם יש לכם פשוט עייפות כרונית, לכו תעשו בדיקות דם ותראו, אולי יש לכם מחסור בוויטמינים, ובגלל זה אתם מרגישים כל הזמן עייפים. 3, שינוי קיצוני בהרגלי האכילה. אתם פתאום הרבה יותר רעבים, כל הזמן יש לכם תיאבון, יותר נכון. אפילו לא רעב, כל הזמן תיאבון, אתם רוצים לאכול. זה יכול להצביע על איזשהו חסך רגשי, על איזושהי בעיה רגשית או בריחה ממשהו רגשי. גם זה יכול להצביע על איזשהו דיכאון, או חוסר תיאבון. זה נפוץ יותר. לרוב אנשים עם דיכאון שלהם חוסר תיאבון, לא בא להם לאכול כלום, הם ממש לא מסוגלים לאכול, אפילו ימים שלמים שהם פשוט לא מסוגלים לאכול כלום, ומנסים ממש בכוח להכניס משהו לפה, כדי להכניס משהו לבטן, שיהיה משהו בבטן, כי פשוט הם יודעים שזה לא בריא להיות בלי אוכל כל כך הרבה זמן. במקרים כאלה ככה מה שאני יכולה להמליץ לכם, תנסו אולי מרק או דברים שבעצם לא צריך להקל אותם הרבה זמן, נגיד בשר וכאלה, זה לוקח הרבה זמן להקל את זה, הקיבה עובדת הרבה יותר, ואם אין תיאבון, יהיה לכם מאוד קשה להקל את זה, אז במקום זה תנסו מרקים או מאכלים שהם ככה הרבה יותר קלים לעיכול, שזה יעזור לכם עדיין לאכול. בכל מקרה, חוסר תיאבון ממש קיצוני, אנחנו מדברים על ממש שינויים קיצוניים בהרגלי האכילה, יכול להיות סימן לדיכאון. 4, ריחוק חברתי והסתגרות. לא בא לכם לפגוש את החברים שלכם, לא בא לכם לפגוש את המשפחה שלכם, לא בא לכם להיות איתם, לא בא לכם לדבר איתם. שולחים לכם הודעה, לא רוצים לדבר איתם, לא רוצה כלום. אתם בעצם מסתגרים בתוך עצמכם, משתבללים בתוך עצמכם. לא רוצים לפגוש אנשים, לא רוצים לפגוש חברים, לא רוצים לדבר איתם, לא כלום. אתם רוצים להסתגר בעולם שלכם. גם זה יכול להיות תסמין לדיכאון.
שוב אני מדגישה שבאמת אי אפשר לקחת תסמין אחד בפני עצמו ולהגיד אוקיי, אז כנראה זה דיכאון. אלה הם ככה 4 תסמינים מאוד מאוד מרכזיים וכלליים, שיכולו לעזור לכם שאולי באמת יש לכם איזשהו דיכאון. אם אתם רוצים להבחן, תיגשו לפסיכיאטר, הוא יעשה לכם את האבחון, ותשאלו אותו האם זה דיכאון. חשוב להבין שגם בדיכאון יש סקאלה. זה לא סוף העולם, זה לא איזושהי מחלת נפש, וזה לא אומר שזה עכשיו לנצח, ותישארו ותצטרכו לחיות עם זה, הכל בסדר. כדי לטפל בדיכאון צריך להבין בעצם מה הגורם לדיכאון. הרבה פעמים מהאנשים שמגיעים לערוץ שלי, לא כולם, אבל הרבה פעמים, הדיכאון נובע כתוצאה מהחרדות או מהדה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. כלומר, חווים איזושהי תקופה מאוד מאוד קשה נפשית, עד שכבר מתייאשים, ואומרים, יאללה, החיים הם סבל, הכל הוא סבל, קשה לי, אני כל הזמן אהיה ככה, לא רוצה את זה יותר, והייאוש הזה הוא מה שמוביל לדיכאון. אז לא צריך לטפל בדיכאון בפני עצמו, כבעיה בפני עצמה, אלא צריך לטפל בחרדות ברגע שהחרדות ייפתרו, או הדה-פרסונליזציה, דה-ריאליזציה, או מה שהבן אדם חווה, המשבר הזה, הקושי, הדבר הזה שכבר קשה לו, מה שייאש אותו, ברגע שזה ייפתר, גם הדיכאון ייפתר. אותו דבר גם אם זה ייאוש נגד מה שלא הצלחתי. לדוגמה, היה לי חלום להיות רופא, והלכתי ועשיתי את המבחן כבר פעמיים, 3, ונכשלתי, ופשוט אני מרגיש ייאוש, אני לעולם לא אהיה רופא, אין לי סיכוי, איזה בזבוז, ועכשיו כאילו מה אני אעשה עם החיים שלי, כאילו לא, אני בכלל לא אהיה רופא, אני חייב להתפשר על החיים, זה לא מה שחלמתי, לא מה שרציתי, ייאוש, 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 ואז מתפתח דיכאון. ברגע שנטפל בסיבה של הייאוש, כמו לדוגמה, אני אקבל תקווה שאנחנו כן יכולים להיות רופא, אנחנו נמצא פתרון אחר, יצירתי, נקודת מבט אחרת, או שפתאום נגיד, וואלה, אני בכלל לא רוצה להיות רופא, רוצה להיות וטרינר, או לא יודעת מה, לא רוצה בכלל להיות רופא, רוצה להיות עורך דין, לא משנה. אנחנו בעצם נפתור את הדבר הזה, שכל כך ייאש אותנו, אז גם הדיכאון ייפטר. צריך להבין מה גרם לנו. לפעמים אנחנו גם חווים איזשהו דיכאון ייאוש, בעיקר אנחנו רואים את הגלים האלה כשהמצב הביטחוני בארץ לא טוב, כשיש הרבה ככה חשש ביטחוני והמון המון אירועים ביטחוניים, אז לפעמים אנחנו רואים אנשים שפתאום גם מפתחים איזשהו דיכאון, בגלל הלחץ המאוד מאוד גדול הזה, בגלל שפתאום אנחנו מתחילים להבין כמה החיים שבריריים, במקום לקחת את זה למקום החיובי של, אז אני רוצה לנצל את החיים ולהודות לחיים, ואני מודה על זה שאני חי, ואני מודה על זה שהכל בסדר איתי ועל המשפחה, ועל הדברים הטובים שיש לי בחיים, במקום זה מולכים למקום שכבר כאילו מכיל את המוות, כאילו כבר מקבל איזה שאני צריך להיפרד מהחיים, ומתעסקים כל ההתעסקות הזו כבר באובדן שבכלל לא קרה, יכולה להכניס אנשים ללופ, אז ככה גם מצבים ביטחוניים. אני ממליצה במקרים האלה פשוט לפנות לטיפולי שיחות, להתחיל שיחות. לפעמים כמה שיחות בודדות עוזרות כבר לשחרר, אפילו יש את המוקדי חירום, החינם, שאפשר לפנות אליהם בטלפון או בצ'אט, אבל ככה כמה שיחות באמת יעזרו לכם לשחרר את זה ולצאת מהמעגל הזה. אל תישארו עם עצמכם, אל תיתנו לדבר הזה להפוך לאיזושהי סערה ענקית. לכו תדברו, תשחררו, תפרקו את מה שעליכם. לפעמים גם דיכאון קורה בגלל התעסקות בעבר. בעיקר דיכאון מתעסק בעבר, בעצם בהתעסקות בעבר של מה שקרה לכם בעבר, ואתם לא משלימים איתו, לא מקבלים אותו, לא השלמתם איתו, אתם לוקחים אותו ככה כאיזשהו טראומה של למה זה קרה לי, או אם זה לא היה קורה, או אם לא הייתי עושה את זה, אז היום הייתי חיה חיים טובים, ובגלל זה, ואז התחושה הזאת של כאילו זהו, הרסתי לעצמי לנצח את החיים, התחושה הזאת גם יושבת מאוד חזק, מכניסה לדיכאון. אז טיפולי פסיכותרפיה, בדרך כלל טיפולי פסיכותרפיה הם יותר מתאימים לדיכאון, כי ההתעסקות היא בעבר, להבין מה היה שם, ולשנות את נקודת המבט, לשנות את ההתייחסות, לשנות את התפיסה, ולפתור את הקשיים שם שבעבר, שמשאירים אותנו היום בתחושה של דיכאון. הבעיה עם דיכאון זה שכמו שאמרתי בתסמינים, לא בא לנו לקום בבוקר, לא בא לנו לצאת מהבית, לא בא לנו כלום. בדרך כלל תשאלו אנשים בדיכאון מה אתה רוצה? כלום, לא רוצה כלום. רוצה כאילו פשוט לישון ולא לקום. יחד עם זה יכולות גם להגיע כל מיני מחשבות אובדניות. אם יש באמת איזושהי כוונה אובדנית, מחשבות שככה גורמות לו להרגיש שאנחנו רוצים לעשות משהו, אז כמובן לפנות למוקד החירום. לגשת ישר לבית חולים פסיכיאטרי יעזרו לכם להתייצב, וזה מגיע בגלל שהדיכאון מאוד מאוד מחמיר, ואפשר לייצב את זה ואפשר לטפל בזה.
מה שחשוב לזכור זה שאפשר לטפל בדיכאון, תטפלו בדיכאון. הבעיה הגדולה עם הדיכאון, כמו שהתחלתי להגיד, זה שאין לנו כוח לכלום, אין לנו חשק לכלום, ולכן גם בדרך כלל אין לנו כוח וחשק לגשת לטיפול. הרבה פעמים אנשים קרובים לאנשים בדיכאון ממש מתייסרים, כי הם רואים אדם שמאוד חשוב אליהם סובל מדיכאון, הם רוצים לעזור לו, הם רוצים שהוא ילך לטיפול, אבל אין לו חשק, אין לו כוח, הוא לא עושה כלום. ואז ככה הרבה אנשים חוטאים בזה, ועושים באמת בתום לב, הכוונה שלהם טובה, אבל אז הוא, אתה לא עוזר לעצמך, אתה לא רוצה לעזור לעצמך, אתה לא רוצה לצאת מזה. הם לא מבינים שבן אדם בדיכאון, באמת אין לו כוח ולא בא לו כלום. לא בא לו טיפול, לא בא לו לקום, לא בא לו לשבת, לא בא לו לאכול, לא בא לו שום דבר. שאלו אותו, רוצה ללכת לראות סרט? לא בא לו כלום, רק תניחו לו. זה ככה, בן אדם בדיכאון, זה מה שהוא חווה. חשוב שאנחנו נפגין הרבה רגישות וחמלה, ואנחנו נבין ונהיה קשובים, ונעזור, ממש נלווה, אפילו אם צריך לגשת איתו, ממש לקחת אותו ולהביא אותו לטיפול, להתחיל לטיפול השיחות, פסיכותרפיה, להביא ממש ככה, כדי שלאט לאט, אפילו אם צריך לשלב כדורים, כדי שהדיכאון טיפה ירד, כדי שיהיה לו כוח לגשת לטיפולים, ככה לאט לאט לצאת מתוך הלופ הזה, להתאזן חזרה, לחזור לחיים, להרגיש את החיים, החיים פה, מחכים לכם, החיים מדהימים, אפשר ליהנות מהחיים. פעם נהניתם מהחיים, תזכרו, היה לכם רגעים שנהניתם מהם. עכשיו אתם לא נהנים וזה נראה לכם כאילו כל החיים שלכם יהיו ככה, אני יודעת, אבל זה לא נכון, זה המוח שלכם מתעתע בכם. אפשר להפסיק את התחושה המגעילה הזאת, אפשר לטפל בה, אפשר להעלים אותה. קשו לטיפול הנכון שמתאים לכם, תתחילו לטפל בזה ותחזרו לחיים. אני מקווה שהסרטון הזה עזר לכם, ואם הוא עזר לכם אז תעשו לייק, כדי שהוא יעזור לעוד אנשים במצב הזה, שהוא יגיע אליהם. ואם יש לכם שאלות, תכתבו לי כאן בתגובות, אני אשמח לענות לכם. ואם עוד לא לחצתם להירשם כמנוי, אז לחצו עכשיו להירשם כמנוי. כל יום שני עולה סרטון חדש בערוץ. וזהו, נראה אתכם בסרטון הבא. ביי!